שלום לכולם, היום אנחנו רוצים לאסוף מידע מתוך Active Directory של הקורבן על ידי שרפ האונד ולייבא אותו לתוך בלאד האונד. מה זה בלאד האונד? אני מזכיר לכם, זה כלי גרפי שעושה לי ויזואליזציה, מפה גרפית של כל הרשת ומראה לי נתיבי תקיפה מומלצים. אז בלאד האונד זה כלי גרפי להצגת המידע. ושרפ האונד הוא אוסף לי מידע על יוזרים, קבוצות ועוד על המון רכיבי אבטחה שיש בתוך Active Directory, הוא אוסף את הכל לקבצי Json, שאחרי זה אנחנו מייבאים אותם לתוך blood האונד. בהרצאה הקודמת עדכנו את ה- blood האונד הגרפי, פשוט מאוד על ידי AppGET והפעלנו את הדאטאבייס Neo4j שיעבוד לנו, הנה הוא פה עובד לנו ברקע. לא לסגור את הטאב הזה, אחרת הדאטאבייס יתחבא לנו. עכשיו הגיע הזמן להתחבר לקורבן ולאסוף משם את המידע. אז אנחנו הולכים להתחבר ולהריץ בתוך הקורבן פאוור של אקזה עם עקיפה על הרצת סקריפטים שלא יהיה לנו מגבלה שאסור להריץ סקריפטים כי אנחנו רוצים להשתמש בקובץ מוכן של שרפ אז אנחנו מעתיקים את זה, הולכים לטאב, יש לנו פה CMD לתוך הקורבן, אני מזכיר לכם שעשינו SSH לקורבן הזה, אתם זוכרים? היינו בתוך קאלי, ועשינו פה למעלה SSH עם user Administrator שטרודל ה-IP של המכונה, התחברנו ב-SSH, הקשנו את הסיסמה, זאת הסיסמה, ונכנסנו דרך פרוטוקול SSH לתוך הקורבן, במחשב של הקורבן אנחנו מריצים פאור של, נכנסים לתיקי ה-Down, ולמזלנו הרב יש לנו פה כבר שרפ האונד. הבעיה שהשרפ האונד הזה ממש ישן והוא לא עובד טוב עם בלאד האונד החדש שלנו. אז אנחנו רוצים להעתיק לתוך המחשב של הקורבן את השרפ האונד החדש. נעשה לוקייט לשרפ האונד. דרך אגב, אתם יכולים גם להוריד אותו מגיטאב של הפרויקט, מגיטאב של בלאד האונד. הכל נמצא כאן בתוך תיקיית קולקטורס. זה הקובץ. אפשר היה גם להוריד קובץ. זה אקזה שלו, זה לא משנה הם עושים אותו דבר בדיוק, אחד דרך פאוורשל, אחד דרך אקזה, אבל אני לא צריך להוריד את זה מכאן כי יש לי אותו כבר מותקן בקאלי עשיתי לוקט שרפהאונד פייס וואן, מצאתי את הקובץ הזה, זה הנתיב אליו, ועכשיו אני יכול להשתמש ב-SSH כדי להעביר את הקובץ הזה לתוך תיקיית דאונלווד. בואו נתקין פאטי טולס או פוטי, כלים של פוטי, נכון להגיד פאטי, עשיתי opt-install, התקנתי את הכלים של פוטי, ועכשיו אני אומר לו תעביר לי קובץ מהנתיב הזה, קודם אומרים לו מי איפה, אחרי זה רווח, ולאן, לאן אני כותב שם של היוזר, שטרודל שם של המחשב נקודתיים התיקייה שלו. אז עוד פעם, תוכנה שיודעת להעביר קבצים דרך SSH שהיא מובנית בפוטי, מה להעביר, הקובץ הזה שמצאנו שרפהאון פייס וואן, ולאן להעביר. לאן להעביר כותבים שם של היוזר יעד, שטרודל. שם של המחשב, נקודתיים, תיקייה, תיקייה, יוזרס, אדמיניסטרטורס, דאונלואוד, ושם של קובץ שיהיה בסוף. אז אני דרך SSH, ה-CMD הזה של לינוקס, אני גם מעביר דרכו קבצים. עכשיו הוא שואל אותי האם התחברתי לשרת הנכון, נותן לי פה את המזהה שלו, את הפינגרפרינט שלו, אני אומר לו כן כן זה שרת הנכון ואל תשאל אותי יותר, תשמור את הפאבליק קי שלו אצלי מקומית, ואת הסיסמה לשרת. הסיסמה רשומה כאן והייתה בשלבים הקודמים שהיינו ואני רואה פה שהוא העביר לי את הקובץ שימו לב נתתי לו בסוף שם אחר מי MySharpHoundPS1 בואו נחזור שנייה לקורבן שלנו ניכנס לתיקיית הדאונלורדס נעשה דיר ואנחנו רואים שיש לנו פה מי שרפ האונד החדש ששוקל הרבה יותר לעומת שרפ האונד הישן. פשוט אם היינו אוספים מידע עם השרפ האונד הישן הזה לא היינו יכולים לייבא אותם לבלאד האונד החדש. הבלאד האונד החדש הזה לא היה עובד, לא היה מקבל את המידע בפורמט הישן. אז העברתי דרך SSH את השרפ האונד החדש ועכשיו אני יכול להריץ אותו. כמובן שאני הייתי יכול להתחבר דרך רימורד דסקטופ לשם, אבל אני מעדיף ב-SSH כדי לא להסתבך עם ממשק גרפי מרוחק. טוב, אז מה אנחנו מתחילים לעשות? אנחנו מתחילים להריץ את הפאור של, לייבא את השרפ האונד ולאסוף מידע. בואו נעשה את זה, זה כולה שלוש פקודות. אז אנחנו פה במחשב של הקורבן, נכנסים לפאור של, מייבאים, עושים .NET Sourcing לשרפ האונד, אבל במקרה שלי זה MySharpHound. הנקודה הזאת זה אומר להתאים לזיכרון את כל הפונקציות שיש בפאור של הזה. זאת לא סתם תוכנה זה אוסף של פונקציות שאתה מתאים לזיכרון ואז אני אשתמש בהם זה נקרא .NET Sourcing מקור מתוך נקודה כמובן שאם אני אסגור את הפאור של הכל הולך לאיבוד צריך יהיה להתאים מחדש זה רק באינסטנס הנוכחי של פאור של ועכשיו אנחנו מריצים פונקציה מתוך שרפ שנקראת אינבוק בלאד